וואי, איזה, וואי, מה זה פלפילן? וואי, הוא מוציא מים. מה זה פלפילן? הנה גם פה. מה זה פלפילן מוציא מים? מה זה השירותים הקטנים האלה? מה זה השירותים הקטנים האלה, אמא? תראי, תראי, תראי איזה קטנים. בוא נראה. נראה. וואי, איזה קטנים! בואי תשבי, את רוצה לעשות פיפי? רוצה לעשות פיפי עכשיו? זה קטנים של תינוקים. רוצה שירותים? בואי לשירותים. תעשי פיפי. איפה את עושה פיפי? שירותים. רוצה עכשיו? שירותים! איפה שירה עושה פיפי? השירותים הקטנים, תראו איזה שירותים קטנים. וואו! וואי! איזה מקסים השירותים האלה. מה זה השירותים האלה? רציתי את השירותים. מה זה השירותים האלה הקטנטנים? את רוצה לה...